פרק ל"ג. בן 12 שנה מנשה ומולכו, ו55 שנה מלך בירושלים. ויעש הרע בעיני אדוני כתועבות הגויים, אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל. וישוב ויבן את הבמות אשר ניתץ יחזקיהו אביו, ויקם מזבחות לבעלים, ויעש אשרות, וישתחו לכל צבא השמיים, ויעבוד אותם. ובנה מזבחות בבית אדוני, אשר אמר אדוני, בירושלים יהיה שמי לעולם. ויבן מזבחות לכל צבא השמיים, בשתי חצרות בית אדוני. והוא העביר את בניו באש, בגבן הינום, ועונן, וניחש, וחישף, ועשה אוב וידעוני, הרבה לעשות הרע בעיני אדוני להכעיסו. וישם את פסל הסמל אשר עשה בבית האלוהים, אשר אמר אלוהים אל דוד ואל שלמה ונו, בבית הזה ובירושלים אשר בחרתי מכל שבטי ישראל, אשים את שמי לעלום. ולא אוסיף להסיר את רגל ישראל מעל האדמה אשר העמדתי לאבותיכם, רק אם ישמרו לעשות את כל אשר ציוויתים לכל התורה והחוקים והמשפטים ביד משה. ויטע מנשה את יהודה ויושבי ירושלים לעשות רע מן הגויים אשר השמיד אדוני מפני בני ישראל. וידבר אדוני אל מנשה ואל עמו ולא הקשיבו. ויבא אדוני עליהם את שרי הצבא אשר למלך אשור, וילכדו את מנשה בחוחים, ויאסרוהו בנחושתיים, ויוליכוהו בבלה. וכהצר לו, חילה את פני אדוני אלוהיו, ויכנע מאוד מלפני אלוהי אבותיו. ויתפלל אליו, ויעתר לו, וישמע תחינתו, וישיבהו ירושלים למלכותו, וידע מנשה כי אדוני הוא האלוהים. ואחרי כן בנה חומה חיצונה לעיר דוד, מערבה לגיחון בנחל, ולבוא בשער הדגים, וסבב לעופל, ויגביהה מאוד, וישם שרי חיל בכל הערים הבצורות ביהודה. ויסר את אלוהי הנכר ואת הסמל מבית אדוני וכל המזבחות אשר בנה בהר בית אדוני ובירושלים, וישלך חוצה לעיר. ויבן את מזבח אדוני, ויזבח עליו זבחי שלמים ותודה, ויאמר ליהודה לעבוד את אדוני אלוהי ישראל. אבל עוד העם זובחים בבמות רק לאדוני אלוהיהם. ויתר דברי מנשה ותפילתו אל אלוהיו, ודברי החוזים המדברים אליו בשם אדוני אלוהי ישראל, הנם על דברי מלכי ישראל, ותפילתו והעתר לו, וכל חטאתו ומעלו, והמקומות אשר בנה בהם במות, והעמיד האשרים והפסילים לפני הכנעו, הנם כתובים על דברי חוזי. וישכב מנשה עם אבותיו, ויקברוהו ביתו, וימלוך עמון בנו תחתיו. בן 22 שנה עמון במולכו, ושתיים שנים מלך בירושלים. ויעש הרע בעיני אדוני כאשר עשה מנשה אביו, ולכל הפסילים אשר עשה מנשה אביו זיבח עמון ויעבדם. ולא נכנע מלפני אדוני כהיכנע מנשה אביו, כי הוא עמון הרבה אשמה. ויקשרו עליו עבדיו וימיתוהו בביתו. ויכו עם הארץ את כל הכושרים על המלך עמון, וימליכו עם הארץ את יאשיהו בנו תחתיו.